שלום לכולם, פורום נדל"ן ארצות הברית, אנחנו בעדכון היומי, פוסט 4 של אייל גלעד, אנחנו מתחילים. אהלן חברים, אנחנו נדל"ן לעניין, מפעילת הפורום המצליח, פורום נדל"ן ארצות הברית בפייסבוק, אנחנו מכסים את כל תחומי ההשקעה בנדל"ן בארצות הברית, קורסים, ליווי מקצועי, מימון, ניתוח עסקאות והשקעות, מוזמנים לפנות אלינו לייעוץ חינם באתר שלנו forumnadlanusa.com וכמובן להצטרף לפורום הנהדר שלנו בפייסבוק, והיום אנחנו בעדכון מספר 4 של היזם אייל גלעד שנמצא באורגון, והיום אנחנו משתפים אתכם עצות למשקיע המתחיל. אוקיי, עצה מספר 1 של אייל גלעד, ידע הוא כוח, ללמוד את התחום לפחות ברמה הבסיסית, מושגים, תהליכים ומי נגד מי. אז פה חשוב להזכיר לכל החבר'ה שמתחילים בנדל"ן, יש לנו קורסים מקצועיים, קורס מקצועי שבמקומות אחרים עולה 7,500 שקלים, אצלנו תמצאו אותו ב-2,626 שקלים בלבד, כרגע במבצע, מוזמנים להצטרף, וגם תוכניות מנטורינג, עם מרצים ומנטורים מלווים שילוו אתכם בתהליך. אוקיי, אז יצא מספר 2 של אייל, לבחור מנטור לעסקאות הראשונות. הנה, בדיוק הזכרתי מנטור, והוא מדבר על מנטור. כזה שיש לו סבלנות, ידע ואמינות. אז בואו אני אגיד לכם שהמנטורים אצלנו מתבצע בקבוצות קטנות של 5, במשך חודשיים, נפגשים עם המנטור ועוד 4 חבר'ה, ממש לסיעור מוחות. זה נקרא ממש מאסטר מיינד, קבוצת מאסטר מיינד, בגלל זה לתוכנית שלנו קוראים מנטור מיינד, שזה מנטורינג ומאסטר מיינד. חצי שעה ראשונה אתם מקבלים תיאוריה, חצי שעה נוספת דוגמאות של המנטור עצמו, זה המנטורים שלנו, הם כאלה שעשו עשרות עסקאות מאחוריהם, של פליפים, שיפוצים, מולטי פמילי וכולי. חצי שעה שלישית זה שאלות ותשובות שלכם, וחצי שעה האחרונה של כל מפגש הוא ליווי אישי של כל אחד מכם לפי ההתקדמות שלכם. אוקיי, אז אם אתם רוצים מנטור, פשוט תיכנסו לאתר מנטור מיינד, co.il, ותוכלו לבחור לכם את המנטור שלכם. 3. עבודה עם ברוקר. אפשר, רצוי ומומלץ לפנות ישירות לברוקרים במדינת היד, הם מקבלים את העמלה שלהם מהמוכר, והם מאוד מאוד אוהבים לעבוד עם קונים, תשאלו אותי. אוקיי, 4. לקבל ולהכיר נכסים במספר מדינות. כאשר אתם סגורים על הסכום שאתם רוצים להשקיע, צרו קשר עם ברוקרים ובקשו שישלחו אליכם MLSים לפי הקריטריונים שלכם. אני למשל מקבל על בסיס יומי נכסים מ-15 מדינות שונות. ככה מפתחים אף נדל"ן ולומדים טוב יותר את השווקים, וזה בחינם, לכם ולא לברוקר. אני בהחלט ממליץ על זה, גם אני עד עכשיו מקבל עדכונים יומיים משווקים שונים שעבדתי בהם, ותמיד טוב לראות מה חדש, מה השתנה, לאיזה כיוון המחירים, אם פתאום קופץ איזשהו נכס שעושה שכל, אז בהחלט גם אני מקבל את אותם עדכונים, ואני בהחלט ממליץ. 5. לעשות מה שממליצים לכם לעשות בקורס או ליווי. למשל, פתיחת LLC וצבירת קרדיט, לא לוותר על זה, אחר כך נצטער. כלומר, אם בקורס אמרו לכם שכדאי לפתוח LLC בשביל להקטין את החבות שלכם, צבירת קרדיט בשביל שתוכלו לקחת הלוואות בהמשך, אז בהחלט לעשות את זה, זו המלצה של אייל. 6. ללמוד מה אפשר לעשות לבד ולחסוך כסף. בעיקרון אפשר לעשות הכל לבד, לבחון את הצורך במישהו שיעשה את זה עבורנו. זאת אומרת, הוא אומר, הכל אפשר לעשות לבד, אבל יש דברים שגם כדאי לבוא ולהיעזר. ניסיתי להיות פוליטיקלי קורקט, מי שרוצה אתן דוגמאות בפרטים. 7. בהמשך לסעיף 6, להסתמך על תשובות של גורמי מקצוע כמו עורך דין מקומי או רואה חשבון פדרלי או מקומי בסוגיות שונות, ולא על התשובות שנותנים בפורומים או גורמים שלא מבינים את משמעות תשובתם לעומק. אוקיי, אז הוא אומר לבדוק את כל התשובות, לא רק ממה שנותנים, יכול להיות בתור המלצה, תמיד לבדוק את התשובות עם עורך דין מקומי או רואה חשבון. 8. להשקיע רק כספים שלא צריך אותם בעשור הקרוב.
לא כספי בר מצווה של הילד או הכסף של הפנסיה. כאשר משתמשים בכספים נדרשים, נלחצים ועושים טעויות שעולות ברווח. נדל"ן עושים בניחותא או לא עושים בכלל. אוקיי, אז מה שהוא אומר למעשה, אם יש לכם כסף שאתם לא צריכים אותו ב10 שנים הקרובות, או זה לא כסף שאתם בונים עליו לפנסיה, זה כסף עודף מעבר לזה, אז את הכסף הזה להשקיע ולשכוח מזה. אוקיי, לעשות את זה בניחותא. אוקיי, הוא אומר לא לפספס את פוסט 6, לא תצטערו, מהפכה. אוקיי, אז הוא מדבר על הפוסט של מחר, אפשר להתחיל מזה והשמיים הם הגבול, בהצלחה. אוקיי, והוא שם פה תמונה של ליסטינג, בוא נגדיל את זה, ליסטינג שלו, אייל גלעד, $181,000, free bedroom 2 bath, באורגון, בפורטלנד. אוקיי, יפה. טוב, אנחנו עכשיו נעבור לכמה חדשות מהפורום. אוקיי, טוב, חדשה ראשונה. שלום, יש לי 2 נכסים בארצות הברית שנקנו לפני מספר שנים. נדב לויאן שואל, אני מרגיש שהם לא מניבים מספיק ורוצה לעשות שינוי בעניין, מעוניין לעשות סדר גם בעניין המס. למישהו יש המלצה על מומחה בנושא שיכול לייעץ לי בתשלום כמובן. אוקיי, בואו נראה מה החברים מייעצים לו. אוקיי, יש פה המלצות של מספר אנשים. גד כותב, מהניסיון שלי, מיסים זה החלק האחרון שיעשה לך כסף, הנכסים צריכים להניב כסף, מה ההוצאות שלך? אוקיי, יואב בנג'ו כותב, אני מבין שאחד בארצות הברית הנכסים האלה נמצאים זה או סוד, אוקיי. נאור כותב, אתה לא צריך שום מומחה בתשלום, רוב הסיכויים שזה לארגן מחדש את המשוואה שלך, שלחתי לך הודעה בפרטית, צל ואשמח לסייע. יעל פרייס כותב, להעץ בנושא מיסוי או השבחת ההשקעה, לא ברור כל כך מה אתה מבקש. בוא נראה מה כתבו לו. גם וגם כמו שרשמתי, אז בוא נתחיל עם נתונים בסיסיים, מה יש לך בדיוק ומה אתה מקבל מזה וכמה זה שווה עכשיו. ואחר כך לאן אתה שואף. אשר טוריאל כותב, ביחס לייעוץ מס בתחומי המיסוי, נשמח לסייע. מרדכי כותב לו, אם אתה לא מרוצה, תמכור, אל תחזיק פירות באושים. רוני שועה כותב לו, אל תמכור, הכי פשוט תשרוף, תקבל דולר. אוקיי, טוב. אוקיי, בוא נעבור. לחדשה הבאה. אוקיי, לוקח לזה קצת זמן לעלות פה. טוב, מה המקבילה של טופס 4 בארצות הברית? יש בכלל דבר כזה? נתן טוביאנה כותב, נראה לי TCO. נועם סגל כותב, Certificate of Occupancy. עידית יונג'י כותבת, לדעתי אם מדובר בשיפוץ רחב, יעני פליפ, אז זה פשוט האישור הסופי של הפרמיט, העירייה אחרי האינספקשן האחרון, אבל אם מדובר בבית לסחירות, אז Certificate of Occupancy. אוקיי, בסדר גמור. נעבור הלאה. שלום לכולם, מחפש חברה טובה לכתובת וירטואלית שיכולה לקבל דואר, לסרוק אותו ובמידת הצורך להעביר אותו אליי. רוני שועה כותב שהוא יכול לעזור בפלורידה, מספק שירות כזה. עתיר לוין, יש המון חברות שעושות את זה, חיפוש קצר בגוגל של מייל סקנינג, ייתן לך כמה תוצאות, הנה אחת, postscanmail.com. רון אומר שהוא מחפש אחד באוהיו, איתי ממליץ שהוא עובד עם ipostal1.com, עובד איתם שנים והם אחלה.
אוקיי, שאלה של דניאל הולי בוטוויניק. שאלה מקצועית למבינים. פנתה אליי חברה אשר קונה נכסים בארצות הברית באזור שגובל עם ניו יורק. הם טוענים שקונים את הנכסים מבנקים או בכך יכולים למכור למשקיע נכס נמוך ממחירון באתר זילו. מבטיחים למכור לי נכס בטאבו, להבטיח החזר שכירות חודשי בהתחייבות בין 2 ל-4 שנים. להיכנס, לא להיכנס, ממה להיזהר? מי שיש לו ניסיון, אשמח לשמוע את דעתכם, איך אוכל להבטיח נכס שראוי להשכרה ויכול להביא לתשואה ועליית ערך וגם שכירות מבלי להסתכן יותר מדי, ומה צריך לכלול בחוזה שכזה. אוקיי, בואו נראה מה ענו לו מומחי הפורום. דוד הלוי רושם, לבקש כתובת מדויקת ולהיכנס לאתרים כמו זירילו, לברר פרטים על הנכס ועל המחיר, לברר פרטים על החברה, מי הבעלים, כמה זמן הם עובדים שם, המלצות מלקוחות, איך הם מבטיחים שכירות של 2 עד 4 שנים, מה הביטחונות, האם הכי טוב זה לבוא בעצמך או לשלוח מי מטעמם. דניאל הולי עונה לו, היי דוד, כתובת מדויקת הם אכן מספקים, פרטים על החברה לא מצאתי כל כך באינטרנט, איך אתה ממליץ לי לאתר רוכשים שלהם? הבעלים בחור ישיבה חבדניק, בעל עשרות נכסים באותו אזור, שאני מעוניין להשקיע בו, שרוכש בעצם את כל הנכסים מהבנקים, עיריות, כמובן שמתחייבים למכור לי את הנכס בלי שיעבודים למיניהם, השכירות שהם מבטיחים בין 2 ל-4 שנים, תלוי בהשקעה לצורך העניין, נכס בשווי $55,000, הם מציעים $550 החזר חודשי למשך 2, בנוסף הם מציעים שאת דמי השכירות הם יכולים לגבות לעצמם, ובכך יוצא הנכס במחיר זול יותר, מכיוון שיש להם נכסים ואין להם בהם התזרים מזומנים. ג'ו עמית כותב, מניסיון של 14 שנים בנדל"ן בארצות הברית, אשמח לעזור לך. רגב ישראל, קודם תחשוב למה פנתה אליך חברה. אז הוא כותב שהוא ביקש שיפנו אליו. לירן רוטר, ממליץ בחום לא להתפתות לעסקאות של הבטחת תשואה, תשלומים, צריך להבין שעולם הנדל"ן דינמי, ולכן התשואות לא קבועות ומשתנות בהתאמה למצב הנכס, התפוסה והשוק. תוכנית עסקית ואקסל יכולים להציג כל מה שנרצה. האם זה יתממש בפועל? סימן שאלה, ובפרט שמישהו מבטיח לך תשלומים קבועים. דניאל עונה, אכן אמין, יש שם תשואה עם האתר זילו, כל שנה על הנכס בין 6 ל-9%, תשלומים קבועים כבטוחה, שיש סוחר ל-2 עד 4 שנים ראשונות. לירן עונה לו שוב, דניאל, כל אחד בסופו של יום עושה את החישובים והשיקולים שלו. פנית לפורום לקבל חוות דעת וזו דעתי. אני מכיר אישית אנשים שנכוו מעסקאות בהן הבטיחו תשלומים ותשואות, אני גם מלווה משקיעים כמוך, ורק בשנתיים האחרונות בחנתי יותר מ-200 עסקאות שונות. אני אף פעם לא מבטיח תשואה ולא תשלומים למשקיעים. זה סופר מסוכן. אבל אני מאחל לך המון הצלחה, באמת מכל הלב. נטע עונה, נטע אורספרונט, אין לאף אחד יכולת להבטיח תשואה או שכירות, הדרך היחידה להבטיח את זה היא שהחברה מוכנה לספוג מעצמה בעת הצורך. למה שיהיו מוכנים לספוג מעצמם? כי הם הרוויחו עליך ברכישה, מספיק כסף שנותן להם מרווח ביטחון, לכן זה גם לא לנצח, כי מתישהו הכיסים מתרוקנים. אם לדוגמה תרכוש נכס ב-80,000 ששווה 50,000, לחברה יהיה פה רווח יפה, שמתוכו היא תוכל להחזיר בחזרה כדי לעמוד בהבטחה שלה. במשך 2 עד 4 שנים, תרגיש שהכל בסדר. אחרי שההבטחה תיגמר ותנסה למכור את הנכס, תגלה שמחירי הנדלן 50 או 60 גג, מקסימום 70, אם היו עליות מחירים מטורפות. ואז מה? כל מה שכביכול הרווחת מההבטחות, תפסיד במחירה וכנראה הרבה יותר מזה. אריה הדר עונה לו, מה שקורה שאין קומס מדויק, אכן זה מה שקורה שאין קומס מדויק. גד עונה, יש מספר סיבות למה אחד יהיה מוכן לתת החזר מובטח, מגובה בנכס אחר. לדוגמה, יש קורונה או בנקים במדיניות של לא לעשות ריפייננס, אבל יש עסקה מעולה שנמצאת בשוק פעם ראשונה מזה 50 שנה, ואתה חייב לקנות, אבל קצר במזומן. אני כן רואה מצב שאחד נותן בטוחה, נכס עם low leverage and cash flow, בריבית מסוימת כדי לקנות את הנכס. כל עסקה בדוק עטיבה. מי שמוכן לתת גרנטי cash flow, שגם יחתום full recourse. אוקיי, אז הוא הוסיף פה תמונה של הפלייר שלהם. באיזה אזור הם עובדים, מה האיכות של האזור, מבחינת בתי ספר, פשיעה. בואו נראה מה מדובר פה. להשקיע מחוץ לניו יורק, זאת אמירה גדולה וכללית מדי. אוקיי, בסדר. בואו נראה מה עוד.
גלעד עוז כותב, אני ממש מנסה להבין עד מתי ישראלים יאמינו לכאלה שמבטיחים להם תשואה. הרי היו כל כך הרבה מקרים בעייתיים בעבר של הבטחת תשואה. לא פעם עלו שאלות פה והסברים על למה להיזהר מכאלו שמבטיחים לך תשואה. אני לא רוצה להיכנס לשיטה שבה הדבר הזה נעשה, שורה תחתונה אי אפשר להבטיח תשואה בנדל"ן. יש כל כך הרבה דברים שיכולים להשתנות ולהשפיע על התשואה, ויכולים להוריד את התשואה שלך. תיקונים, הנכס לא מושכר, עלות הביטוח עלתה, המיסים עלו ועוד. ולכן אי אפשר להבטיח תשואה בנדל"ן. אם יש משהו שהקורונה לימדה אותנו, זה שתצפה לבלתי צפוי. ואם תתכונן מספיק טוב ותבצע השקעה שמנוהלת על ידי מקדמי ביטחון ולא על הבטחת תשואה, רק אז יש סיכוי שהתשואה שתקבל תהיה טובה עבורך. בהצלחה. קרן כלב כותמת על כך, אמרו מעליי כמה דברים כל כך נכונים שלא רואה טעם לחזור עליהם, אבל לחזור רק על דבר אחד, אין תשואה מובטחת בנדל"ן, לא לחודשיים ולא ל4 שנים ולא בכלל, זה לא קיים. אז בבקשה ממך תשקול שוב את ההצעה שקיבלת, ואני מקווה שתקבל עבורך את ההחלטה הנכונה. אוקיי, עמית כותב, תשואה מובטחת שווה, אתה משלם מחיר גבוה מהעלות האמיתית של הנכס, ובעצם מחזירים לך את הכסף שלך בתשלומים כל חודש למשך 4 שנים. אייל רבר, בוא נתחיל מזה שמי שאומר לך שעצם העובדה שהוא קונה נכסים מבנקים או מאוקשן, אומר שהוא קונה בזול, צריך להעיף לו סתירה לפנים. עכשיו יש כמה אופציות. 1, לעבוד עם משקיע הלגיטימי ביותר, והיא תבדוק קרדיט של בעל הנכס, תביא שמאי לנכס, בנכס שווה 100 על ידי הערכת שמאי מעולה, כך משכון על הנכס, תן להם 70,000 וקבל 7% תשואה. 2, להתחלק בצורה מסוימת ברווחים. 3, לשלם עמלה ליזם ולקבל שירות. בכל מקרה, הבטחת תשואה זה משהו שאין צורך לתת, והגיוני לחשוב שמי שנותן אותה מרוויח הרבה מהמחירה. תמיד לפני שאתה קונה נכס בארצות הברית, לא משנה עם מי, תבין שאתה טרף קל, תשלח שמאי מטעמך לנכס. תשלח אינספקטור מטעמך, תתייעץ עם יזם מקומי. אוקיי. תגובה אחרונה, ג'ייקוב, אני הייתי נזהר מחברה שרוצה למכור לי פחות ממחיר מחירון באתר, פשוט כי בנדל"ן אין דבר כזה מחיר מחירון באתר. המחיר שוק שלו נקבע רק לפי השוואות עם בתים בגודל ובמצב דומה, לא בשלט רחוק או בתמונות. טוב חברים, נראה לי הבנו את הסוגיה הזאת, סוגיה מעניינת של תשואה מובטחת בנדל"ן, האם זה קיים, האם לא. אני אישית באותה דעה של מה שנכתב פה. אז יאללה חברים, נתראה מחר עם הפוסט הבא, ולהתראות.